אינה דומה שבירת קרש אחד ללקחת 50 או 30 קרשים ולשבור אותם. הכי קשה לשבור חופן של קרשים, כי כולם אחודים וכולם, אתה לא יכול לשבור אותם. אחד כן אתה יכול לשבור, אבל 30, 50, חבילה כזו אתה לא יכול לשבור. למה? כי הם אחד. איך אומר הנביא על הפסוק? והיו לאחדים בידיך. אתה רוצה אחדים? היום קראנו בהפטרה בבוקר. איזה הפטרה קראנו? בחזון העצמות היבשות. קראנו בתחיית המתים. קראנו בתחיית המתים. בחזון העצמות היבשות. והיה ביום ההוא, בפתחי את קברותיכם, אמר השם צבקות. אתם מבינים מה זה תחיית המתים? דבר שאנחנו מתפללים עליו בוקר, צהריים וערב. רפאנו 100 ברכות ביום זה, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל יהיה בדברו. אתם מבינים בסייעתא דשמיא שנזכה לגאולה הגדולה של תחיית המתים? בפתחי את קברותיכם. מי פותח את הקבר? מי פותח את הקבר? ירד מלאך מהשמיים. הגמרא דורשת בכתובו דף ק"א על הפסוק. כי טל אורות עליך וארס רפאים תפיל. הגמרא אומרת, כל הלומד תורה בעולם הזה, טל תורה מחיה אותו לעולם הבא. מי שלומד תורה בעולם הזה, טל